דן שכטמן צריך להיות הנשיא הבא של מדינת ישראל. מי? דן שכטמן? הזוכה פרס נובל? אז בגלל שיש לו פרס נובל, הוא צריך להיות נשיא? דן שכטמן, מי הוא בכלל? מה הוא עשה? למה מגיע לו? למה מגיע לו? מגיע לנו! דן שכטמן מוכר בכל העולם כהבטמן של המדענים. הוא נלחם 20 שנה מול הקהילה המדעית בשביל להוכיח שהתגלית שלו בתחום הקוואזי קריסטלים נכונה. ומה התברר? היא נכונה! והקוואזי קריסטלים האלו זה לא איזה תחום מעורפל תיאורטי משנות ה-80 שלא באמת משנה לאף אחד. הוא אחראי לאחד המהפכות המדעיות הגדולות של המאה ה-20. עם המסקנות של דן שכטמן, נאס"א קודחת כרגע במאדים, אוקיי? האיש הזה נותן 100 הרצאות בשנה, בבמות ובאוניברסיטאות הנחשבות בעולם. פרופסור דן שכטמן. דן שכטמן. דניאל שכטמן. ולא רק על מדע הוא מדבר על חינוך, השכלה, יזמות טכנולוגית. The most important resource of any country is the human mind. ולא שוכח להזכיר מאיפה הוא מגיע. I did all my degrees at the Technion in Haifa in Israel. We do it in Israel. In Israel, everybody likes entrepreneurship. יודעים מה ההבדל בין התמונות האלו לאחרות? כאן אלו המנהיגים שמתרגשים. תראו את הפרצופים שלהם. הם יושבים עם דן שכטמן. האיש הזה יכול להיות הנשיא שלנו, המייצג שלנו בעולם. איך אנחנו אפילו חושבים על זה? מה הדעות הפוליטיות שלו? אנחנו לא יודעים אם הוא בעד או נגד. הוא בעד מדינת ישראל, ורוצה את התפקיד הזה בשביל סיבה אחת בלבד. הנה, תקשיבו לו. להיטיב עם אזרחי מדינת ישראל, ויש הרבה מה לעשות בעניין הזה. למה אנחנו צריכים נציג של מחנה כזה או אחר? לאיש הזה אין שייכות פוליטית. הוא לא מייצג ימין או שמאל, הוא מייצג צניעות, ערכים, קדמה, יזמות ויכולת. מי מתאים ממנו להיות סמל וכתובת לכל אחד ואחת מאיתנו? מי צריך סמל? כל המוסד הנשיאות הזה בכלל ריק מתוכן ובזבוז כספי הציבור. צריך לבטל אותו. כן, אבל לא ביטלו אותו. אז בואו נכניס בו תוכן. האיש הזה מגיע עם משנה סדורה. הוא לא בא רק בשביל להיות פוסטר, אלא בשביל לדחוף קדימה את אותם נושאים שהוא מקדיש להם את חייו כבר 20 שנה. השכלה, חינוך, חיזוק המורים, צמצום בריחת המוחות, הקמת מרכזי מחקר בגליל ובנגב. ולגבי הכסף, תסמכו על מדען שמתקן כבר 40 שנה את המכונית שלו בעצמו. כן, שידע לתעל את הסכומים למינימום. תסתכלו על האיש הצנוע הזה. הוא צריך ג'וב? למה אתה חושב שתשפיע יותר מבית הנשיא? מכיוון שהעמדה של הנשיא, במיוחד אם הנשיא אהוד, מקשיבים לו. הוא פשוט פרקטי. אבל אין לו ניסיון. הוא לא משופשף במערכת. אאוטסיידר. האם הוא ידע לקבל החלטות, להזיז עניינים? כן, הוא ידע. הוא מזיז עניינים כבר 30 שנה. הוא הקים בטכניון את תוכנית היזמות הטכנולוגית הראשונה בארץ, בה למדו ולומדים היום עשרות אלפי סטודנטים. הקים את תוכנית המדעים בגני ילדים, בה מכינים ילדים להכיר את הסביבה המדעית מגיל צעיר. פעיל ומייעץ למשרדי ממשלה, אקדמיה ומשרד החינוך. ביצע מאות מפגשים וכנסים עם אנשי מדע וראשי מדינות ברחבי העולם בשליחות מדינת ישראל. המושג סטארט-אפ שאנחנו שומעים עליו עכשיו מכל כיוון וכל כך גאים בו, הוא זה שפחות או יותר הביא אותו למדינה שלנו. So why is technological entrepreneurship important for the well-being of societies? מדובר באדם ששינה לבדו תפיסה מדעית בעולם מקצה לקצה. תחשבו כמה דלתות הוא יכול לפתוח, כמה דעות הוא מסוגל לשנות, כמה טוב הוא יוכל לעשות להשכלה ולחינוך של הדור הבא שלו. האיש הזה רוצה לעבוד בשבילכם. תנו לו. לא שמשהו נורא יקרה אם הוא לא ייבחר, כן? שום דבר לא יקרה. שום דבר. ביום שלישי הקרוב, ממש אוטוטו זה קורה. 120 חברי כנסת יבחרו מי יהיה הנשיא שלנו ל7 השנים הבאות. אז מה אנחנו יכולים לעשות בטיפה זמן שנשאר? לשתף את הסרטון הזה עם כמה שיותר אנשים, לשים אותו על העמודים של חברי הכנסת שלנו, לכתוב להם, להתקשר אליהם, להגיד להם שדברים מרגשים ומעוררי השראה לא חייבים לקרות רק בארצות הברית ובשנות ה-60. הם יכולים לקרות גם אצלנו. עכשיו, יש להם, לכם, נבחרי ציבור יקרים, את האפשרות לתת לבוחרים שלכם ולמדינה שלכם את המתנה הזאת. כי הם צריכים אותה עכשיו יותר מתמיד. זהו הזמן למשהו שונה, משהו טהור מהיסוד, מישהו שנתגאה בו. כל המועמדים הם בעלי היסטוריה ארוכה של עשייה ציבורית, והם ראויים באמת, כל אחד ואחת מהם. אבל 7 מיליון אזרחי מדינת ישראל וחברי הכנסת שלה גם ראויים. הם ראויים לדן שכטמן.